אם יש לנו כאבי בטן קשים, יש סיכוי טוב, זה לא תמיד קשור, אבל ב-99% מהמקרים זה קשור למשהו שאנחנו אכל. הדרך לנסות להתמודד עם הדבר הזה, להתחיל לעשות סוג של אלימינציה. צי רגע מה שנקרא קבוצות של מזון, החוצה מהתזונה, ולראות כמה ימים בלעדיה המציאות שלנו משתפרת. עכשיו יש כל מיני כאלה שהם חשודים מיידיים, כי באמת מוצרי חלב, בגלל הלקטוז או בגלל העיבוד, אגב, זה גם קורה לפעמים. יכול מאוד להיות, הקטגוריה ברובה עושה בעיות, אבל אם אתה אוכל משהו מאוד לא מעובד, כמו נגיד פרמיז'ן אמיתי מאיטליה, וזה בסך הכל חלב שנתנו לה לעמוד עם עצמו בתהליך מסורתי כזה, הרבה אנשים נגיד הוא לא עושה בעיות, גם כי המקור של החלב טוב וגם כי החיידקים אכלו את כל הלקטוז. אבל אתה מוציא החוצה, אתה יכול להוציא החוצה קטניות, להוציא החוצה ירקות מצליבים שעושה הרבה פעמים לאנשים בעיות. מצליבים זה הכרוב, כרובית, ברוקולי, ולראות האם כשאתה מחזיר אותם באמת הבעיות חוזרות. ואז אתה אומר אוקיי, אני נגיד לצורך העניין ירקות מצליבים, הם לא עושים לי טוב. אני ממש מפחית בהם או נמנע מהם.